אני היום אדבר קצת על הרודנות, והמקום שאני נמצא מאוד מתאים לדיבורים על הרודנות, כי הרי זאת אי קפרי, לא רחוק מנפולי, ואנחנו נמצאים בווילה עתיקה של הקיסר הרומאי העתיק טיבריוס. טיבריוס ירש את אוגוסטוס, והוא ירש את העריצות שלו והפך אותו לרודנות. הוא השליט משטר של טרור ושל פחד. אבל הוא גם היה בן אדם שפחד בעצמו. וכעשור הוא בכלל רגלו לא דרכה ברומא. הוא הסתובב באיטליה ובסופו של דבר מצא את מקום משבו בווילה הזאת, בקפרי. כאן הוא הרגיש את עצמו בביטחון. וכאן הוא ניהל חיי ראווה וחיי זימה בסוף חייו. על מלליו של טיבריוס מספרים היסטוריונים רומאים רבים, ובמיוחד את הטכניקה שלו של הרודנות אפשר לקרוא עליה בהיסטוריה של טקיטוס. טקיטוס מספר גם על איך טיבריוס הסתגר בסופו של דבר בווילה שלו. וזה מזכיר לנו קצת את הרודן האחר, רודן מהמאה ה-20, סטלין. ההיסטוריון הסובייטי הגולה בשם אבטור חנוף פעם כתב ספר שנקרא הטכנולוגיה של שלטון, והוא מספר שבתקופה של הטרור הגדול, זאת אומרת התקופה של הוצאות להורג המוניות שהשליט סטלין בין השנים 34-39, הוא כמעט ולא הופיע בקרמלין, במוסקבה. הוא הסתגר כמעט לחלוטין בבית הכפרי שלו, כמעט כמו טיבריוס. ובכלל, זה מאוד מעניין שיש המון הגבלות בין חייו של טיבריוס לחייו של סטלין. כאילו התמונה הזאת שטקיטוס תיאר לנו, היא קיבלה חיים עצמאיים ואחר כך גילמה את עצמה בתוך האישיות של סטלין. למשל, יש סיפור שטקיטוס מספר, ואין לדעת אם זה סיפור נכון או מומצא. זה סיפור שממש לפני מותו, כשטיבריוס גסס, ואנשים מסביבו כבר חשבו שהוא מת, והתחילו לברך את יורש העצר קליגולה, ופתאום הופיעו אצל טיבריוס סימני חיים. כולם נכנסו לפאניקה, אבל אז ראש המשמר הפרטוריאני של טיבריוס הוציא את כולם מהחדר ושם על הטיבריוס בגדים כבדים, וטיבריוס נחנק. הסיפור דומה קיים לגבי סטלין, שכביכול כאשר כל אנשי פוליטבירו התכנסו סביב מיטתו והתחילו כבר לדבר דברים רעים עליו, פתאום הוא כביכול התעורר. ובריה, ראש המשטרה החשאית בתקופה מסוימת של סטלין, הוא פתאום כאילו נפל על ברכיים והתחיל לבקש סליחה. הסיפור הזה כנראה לא היה ולא נברא, אבל זה סיפור שעובר מעריץ לעריץ בעקבות הסיפור שטקיטוס מספר לנו על טיבריוס. טקיטוס בכלל מספר לנו על מלליהם של שני רודנים גדולים של המאה הראשונה לספירה. אחד זה טיבריוס והשני זה נרון. הוא גם מספר על הטרור ששניהם השליטו. ומה שעוד יותר מעניין, ששני הרודנים הגדולים של מאה ה-20, סטלין והיטלר, הם הגבלות די מדויקות ששני הרודנים האלה של המאה הראשונה. למשל, נרון, שדומה יותר להיטלר, הוא ראה את עצמו כאומן, כמשורר. כך ראה את עצמו גם היטלר. לעומת זאת, לא לטיבריוס ולא לסטלין לא היו יומרות ספרותיות. נרון, כמו היטלר, היה בן אדם ששפע ממנו הרוע. הרוע שלו היה גלוי. הוא היה בן אדם גאוותן שהראה את האכזריות שלו. טיבריוס היה זהיר. טיבריוס היה דו-פרצופי. הוא הסתיר את הרוע שלו. הוא ניסה להסתיר את הרוע שלו. את נרון שנאו. מטיבריוס בעיקר פחדו. כך גם היטלר וסטלין. סטלין שלט הרבה יותר מהיטלר. גם טיבריוס שלט הרבה יותר מנרון. את נרון
בסופו של דבר הפילו, והוא נאלץ להתאבד, כמו היטלר. סטלין מת במיטתו, וגם טיברוס מת במיטתו. גם השיטות של הטרור של סטלין מאוד דומים, מאוד דומות לשיטות של הטרור של טיברוס. טיברוס בדרך כלל השתמש במשרתים נאמנים על מנת שיבצעו את הטרור שהוא חשב שצריך לבצע, ואחר כך הם בעצמם מתו בגל הטרור הבא. כך קרה למשל לראש ראש המשטרה החשאית למעשה של טיברוס בשם סיאנוס, האיש המקורב והביותר לטיברוס, שהרג המון אנשים, בסופו של דבר נפל קורבן לטרור, לגל הטרור הבא. כך גם קרה להרבה אנשי משטרה חשאית אצל סטלין. יש אולי דבר אחד שכדאי לומר בהקשר הזה. הרוע הדו-פרצופי, הרוע הזהיר, הרוע של טיברוס וסטלין, הוא רוע שיש לו תוחלת חיים הרבה יותר ארוכה, ולכן זה רוע הרבה יותר מסוכן, כי הוא מעורר יותר פחד משנאה. את היטלר ואת נירון הפילו תוך כמה שנים. המשטר שטיברוס וסטלין יסדו נמשך המון והמון שנים. ובהקשר זה אני רוצה להזכיר עוד דמות אחת שקשורה לאי קפרי. וזה הדמות הטרגית של סופר רוסי מפורסם בשם מקסים גורקי. גורקי כאילו נקרא בין שני עולמות. מצד אחד הוא באמת היה חסיד חופש ואוהב אדם. מצד שני הייתה לו איזושהי משיכה לעולם של הרודנות. כבר בתחילת מאה ה-20 הוא דווקא התחבר עם הבולשביקים. אבל כאשר הוא ראה את הטרור של לנין, שהיה טרור גלוי, טרור שלנין לא התבייש בו, ב-1918 הוא קרא לטרור הזה בשם טרור, והוא הקים מה שהוא קרא מחנות ריכוז, כך כתוב בהחלטות של המנהיגות הבולשביקית. ב-1920 מחנות הריכוז כבר היו במספר של 80, וב-1923 היו יותר מ-300 מחנות ריכוז ברחבי ברית המועצות. וגורקי לא יכול היה לסבול את זה. גורקי עזב את רוסיה לגלות. אבל אחר כך סטלין אמר בוא תחזור. ולסטלין שהיה רודן יותר אכזרי, עוד יותר אכזרי, אבל יותר דו-פרצופי, היה משהו שמשך את גורקי, והוא חזר לברית המועצות, והוא נפל למלכודת דבש. בסופו של דבר, הוא הפך לדמות ששרתה את המטרות של המשטר של סטלין. סטלין החליט לפרסם ספר שמהלל את מחנות העבודה שצמחו מתוך מחנות הריכוז של לנין. מחנות העבודה, ששם הוא בעצם השתמש בכוח של מיליוני עבדים על מנת לחפור תעלות. את ספר שמהלל את המשטרה החשאית, את מנהלת המחנות הראשית שנקראת גולאג, כתבו קבוצה גדולה מאוד של סופרים סובייטים. אבל הראשון ביניהם, כנראה שאפילו לא כתב את הספר ולא תרם לספר, אבל שם את השם שלו כעורך הראשי של הספר, היה מקסים גורקי. אנחנו צריכים לזכור את הדוגמה הזאת על מנת לדעת שלעריצות מסוג מסוים, לעריצות מסוג של טיבריוס וסטלין, יש משיכה גדולה מאוד. משיכה שמושכת דווקא אנשים כביכול מוכשרים וחכמים. בוא לא ניפול למלכודת הזאת.